Number one again, 1, 2, 8, 5, 6, 7, El Camino, 1. Esto es una querida, un alarde, con Rita Yad, con Grego, Alisa, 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 Morit, ve Alelo, Exíbala, Sal, Pegano, Rosti, Shufta, וגם שוב. אוקיי, אחר כך היה לנו תרגיל שני, קצר יותר. התחלנו מבסיס, הבאסו, הלרדה, הציבה, זרקנו, טאום, טאם, טאם, וואן. אוקיי, שוב, הבייסיק פה. אנחנו עושים רומבה, טאום, טאם, וואן. בייסיק. קצת סטיינינג זה מתאים אך ורק לקטעים שאתם שומעים את הקלאר רומבה. טא, טא, טאו, טא, טא, אה, אה, אהו, טא, טא, אה, וואן. את האלטרומבה שבא לכם, אבל העיקר שזה יישב טוב על המוזיקה.